בעוד כמה ימים כולנו נתאחד עם האנשים האהובים עלינו מסביב לשולחן ונחגוג את סדר פסח, והשנה יותר מתמיד אפשר להרגיש את התפילות באוויר. כל כך הרבה שינויים שהעולם עובר, אקלים, מגפה, מלחמות, פיגועים, אבל לנו בישראל יש אמירה בזמנים כאלה, הכל לטובה. לא הכל טוב, הכל לטובה. וככל שיותר קשה, כך גדולה ההזדמנות לעשות יותר טוב. וכזה הוא הסיפור הבא. החיים של עידית בת ה-12 ושל כל המשפחה שלה קיבלו תפנית חדה מאוד כשהיא הייתה בת 5 ונפגעה בתאונת דרכים קשה שהותירה אותה משותקת מהצוואר ומטה. עידית ומשפחתה עברו למודיעין ומיד קיבלו חיבוק תומך ואוהב מסניף יד שרה המקומי. הם התאימו לציוד, עזרו בהנגשת הבית, ובמסגרת יד לתומך סייעו למשפחה לצלוח את התקופה הקשה הזו. כאשר מצבה של עידית התייצב ועלה על המסלול, היא החליטה שהיא רוצה לתת בחזרה. והיום עידית נמצאת איתנו, כאן, כמתנדבת השאלה, כן, תמחאו לה כפיים. עידית משמשת מתנדבת השאלה בסניף יד שרה במודיעין. בואו ניתן לה הרבה מחיאות כפיים, הרבה, עידית. מגיע לך. כפיים לנערה הנפלאה הזו. עידית יקרה, כולנו גאים שאת חלק ממשפחת יד שרה ומאחלים לך תמיד להישאר בצד הנותן. הדינה המופלא הזה של יד שרה ממשיך ומתקיים מדי יום. הוא בעצם הכוח המניע של כל המערכת. החיבור בין המתנדבים, מקבלי השירות והתורמים. כל אלה קשורים זה בזה. דרכם מתקיים מעגל קסמים של קבלה ונתינה, של חיזוק והתחזקות, כמו ענפי עץ התומכים אחד בשני ונתמכים אחד מהשני, וביחד הם שיוצרים את עץ הנתינה הנפלא והאיתן הזה שנקרא יד שרה.